Chagai Yisrael, Lag Ba'Omer. Yesh, 49 yamim, bein Pesach leShavuot, Shivat Shavuot, Tispor lach. Mehachel Chermesh Bakama Tachel Lispor Shiv'a Shavuot Devarim Tet Zayin Tet Yesh 49 Yamim Ben Pesach Leshavuot Shiv'a Shavuot Tispor Lach Mehachel Chermesh Bakama Tachel Lispor Shiv'a Shavuot Devarim Tet Zayin Tet בתקופה זו, בשנת 135 לספירה, התקיים מרד יהודים ברומאים. המרד מוכר בשם מרד בר כוכבא. זהו השם שרבי עקיבא נתן למנהיג המרד. הוא נתן לו את השם הזה כי הוא האמין שהאיש הוא המשיח שיבנה את בית המקדש מחדש. כוכב הוא סמל של המשיח. הוא נתן לו את השם הזה, כי הוא האמין שהאיש הוא המשיח, שיבנה את בית המקדש מחדש. כוכב הוא סמל של משיח. אבל מגפה פרצה בין חיילי בר כוכבא, וכל יום מן הימים שבין פסח לשבועות עד ליום ה-33 מתו חיילים מחיילי בר כוכבא, אבל מן היום ה-33 עד חג השבועות לא מתו חיילים. לכן קבעו את היום ה-33 בין פסח לשבועות כיום חג לאדוני, שבו נותנים תודה לאדוני, שהפסיק את המגפה ביום זה. לכן קבעו את יום
ha-shloshim u-shlosha, bein Pesach le-shavuot, ke-yom chag l'Adonai, shebo notnim toda l'Adonai, shehifsik et ha-magayfa ביום זה. ליהודים יש מסורת. ביום זה הם רוקדים ושמחים ומדליקים מדורות בקבר רבי שמעון בר יוחאי שבכפר מירון, שבגליל העליון. ליהודים יש מסורת. ביום זה הם רוקדים ושמחים ומדליקים מדורות. בקבר רבי שמעון בר יוחאי שבכפר מירון שבגליל העליון. שמעון בר יוחאי היה רב שחי בזמן המרד. הוא נחשב גיבור רוחני, כי הוא לימד תורה לתלמידיו, למרות איסור רומאי לעסוק בתורה.